אני מורה, אבל... אכלתי עכשיו את החלולית הכי חזקה שתתרופף כמה ואת לא מבינה, ופשוט עשיתי פה פרויקט משהו מטורף, מה את עושים את זה? זה חללית אקסקליבר שהיא פשוט טסה ועושה דברים מדהימים, אתה מבין? עם הלייזרים, לייזרים האלה לייזרים מוגי חייזרים כאלה, אתה יודע, עושים אתה רוצה, אתה רוצה לראות שמואל? בוא תראה, בוא תראה את המחברת חללית מיוחדת שמואל לייזרים אחי אני לא יודע, אני הולך לנוח נראה לי. אתה כבר לא יודע. חללית, חללית, ציירתי מלא דברים האלה, נו, צריך את הריצרים. אבל המורה זה משהו טוב, נו. אני ביקש את המורה, תפסק את הרעיון. היה את המורה, אתה רואה לך, תשקיעי בדור החדש, הוא היה מורה. איזה פחד. אני רואה לך, תשקיעי בדור החדש. שר